שלום, שלום. דקה לפני שדוד מדבר, אני מרגישה צורך לומר ככה שני משפטים בחוויה שלי מהיום הזה. אנחנו בשנה האחרונה ברשות הקליטה רותמים עוד ועוד אנשים לתהליך של חשיבה אסטרטגית ובניית תוכנית אסטרטגית לתת מענים ולעשות קליטה מיטבית של עולי צרפת בארץ. שמעתם היום, ואנחנו גם מדברים על זה כבר קודם סביב השולחנות העגולים וסביב הדיונים ככה בתתי ועדות, סביב המאפיינים והשונים של עולי צרפת, גם בשכונות השונות וגם בכלל בירושלים. ומה שרציתי לומר זה שמה שאני חוויתי היום זה להתחיל לראות את המעגלים הרחבים יותר. אתה זורק אבן ככה לאגם או לבריכה ונוצרת אדווה. ונוצרות ככה מעגלים שהולכים ומתרחבים. השיחות ככה בהפסקות, בחמש דקות שנתת לנו גלית פה ובחמש דקות שנתת שם, נוצרו בעצם שותפויות נוספות מעבר לאלה שאנחנו יזמנו, ואני חושב, אבל אנחנו קודם כל מברכים על זה, אנחנו חושבים שזה דבר חשוב, ואם מדברים צרפתים במנחי או במנחך, ואם מדברים צרפתים בקידום נוער, או במערכות אחרות ברווחה, ומתחילים לראות, זאת אומרת, את תשומת לב המיוחדת, את המענים הייחודיים שצריך ליצור, או שירות שונה שצריך לתת, הרווח הוא של כולנו. אז אנחנו יותר מאשר מעודדים ליצור שותפויות מעבר לתהליך שאנחנו מובילים בצורה מובנית, אנחנו יותר מאשר מעודדים אותך ליצור שותפויות ביניכם על מנת לקדם מענים, לקדם את הקליטה המיטבית שלו לצרפת. אני אגיד גם תודה לכל מי שהגיע, אמרו לי, וואי, הגיעו מעט אנשים. לא, אנחנו חושבים שמי שפה, אנחנו מודים וחושבים שזה חשוב וזה טוב, אנחנו נרחיב את תהליכי העבודה לעוד ועוד אוכלוסיות. כל אחד מכם הוא שגריר בעצם במקום העבודה שלו, בארגון שלו, על מנת ככה לקדם את התחום. אז באמת תודה למי שפה, תודה למי שירגן, ואחריי אני פשוט אזמן את דוד, כי אחריו כבר אי אפשר לדבר. דוד, בבקשה. מי שלא מכיר אותי קוראים לי דוד וקי, ואני מאוד מרגש להיות פה, כי אני היום דווקא חוגג, זה נכון, את ה-20 שנה תנועת שנות עלייה. אני ממש... ב-23 במאי 1993 עליתי ארצה. אז אני ממש מרגש לדבר על עלייה מצרפת בתור הומוריסטי הפעם. עשיתם הרבה הרצאות, אני בטוח שמאוד חיובי, פעמים קצת לחוצה. אנחנו נראה לפעמים שיש פה מאפיינים לעולי צרפת שהוא מגיע הרצאה, גורם קצת שוק, כמו שאמר גבריאל. נכון, זה קצת טרומה. אז בדרך כלל זה הופך להיות כאילו פער תרבותי כזה, ואחד מהפער התרבותי שבאמת גורם לו איזשהו ככה טרומה, זה התרבורה הציבורית. תרבורה ציבורית, אוטובוסים. תדמיינו, עולה חדש, פעם הראשונה שמגיע ולקחת אוטובוס, בדרך כלל הוא היה רגיל בפריז, לחכות ככה בשיירה, עד שכולם יעלו לאוטובוס, שלום אדוני. אבל פה שהוא מחכה את האוטובוס ונפתח את הדלתות, קדימה אני אסתרף! והוא לא מבין מה קרה, מה זה פה, מה קרה? זה משהו לא נורמלי, זה לא פוסיבל. הדבר השני גם זה באמת להכין את הכסף בזמן, כי האוטובוס, הנהג, אין לו זמן, יאללה, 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 כבר, יאללה, יאללה. אבל אם לך, היום זה כבר לא כסף, זה כבר כרטיס, צריך שיהיה טעון. כי אם טעון לא טעון, כולם ידרכו עליך. שנייה, אני לא... רגע, אני... שנייה. סגו, יאללה, יאללה. טוב, בסדר. אבל הדבר השלישי, באמת הגורם ככה, השוק, זה הנהיגה של האוטובוסים, זה הנהג. אני חושב ככה, שמי שעכשיו עומד להיות נהג אוטובוס, בדרך כלל בארץ מסתכלים הרבה על הפרופיל הצבאי. צריך שיהיה נהג מחקר, זה בטוח, זה בשריון. כי כדי לנסוע לאוטובוסים זה צריך להעמיד על... כן, מה? אז באמת, אני חושב באמת ככה. מה שכן, ברצינות עכשיו, צריך להגיד לשליחים בסוכנות בפריז, להגיד לעולים להתכונן. תביא איתך ריתמה וכפפות עם מדבקה, כמו ספיידרמן. ככה זה בסדר, אתה יכול לעמוד. זה משהו.
מי שכבר נמאס לו מהאוטובוס ויש לו עדיין כסף, הוא עולה חדש, אז זה בסדר, בהתחלה, הוא לוקח מונית. אבל מי שלוקח מונית, בדרך כלל זה לוקס, נכון? יושב ככה באוטובוס, בדרך כלל קודם כל הוא מתחיל מסר ומתן עם הנהג. זה, אני, שלום, אני צריך לפטרר בית לחם בבקשה. 30 בסדר? זה הרבה, אה? על המונה? מונה? מה זה מונה? זה מונה, אני מכיר מונה בצרפתית, זה כסף, זה... ומונה זה תמונה של הלובר, מונה, אומן גדול, או מונה, מונה, מה זה מונה? טוב, בסדר, אני יושב, אבל מה שכן, צריך לדעת שאסור לדבר בטלפון, במונית. כי הוא מתחיל לדבר בטלפון, הלך עליו. סבא, אוי, בוז'ור, סבא, דיין, אוי. אה, מה נשמע? אבל בסדר? איזה טלפון יש לך? תגיד לי, איזה טלפון? אני אשתך, אני בטלפון. מה? אורן ג'ורש, אל תקרא, זה טוב, לא טוב, לא טוב. קח, פלאפון. לא, אבל אני בטלפון, אדוני, בבקשה. אה, בסדר. תגיד, אתה מכיר את זה, אז אמר, או, זה קינג זה. כואב לי בחזה, כואב לי בראש. טוב, אחר כך. סליחה, אדוני, אני בטלפון, בבקשה, אני... מאיפה אתה? אתה צרפתי, צרפתי אתה, נכון? כן, אני חולה חדש. ברוך הבא. הרבה 90 שם, בצרפת. הערבים עושים בעיות, עושים בעיות, נכון? חבוד, כל שם זה לי זה, נכון? חורבן בית המקדש עשו להם שם, נכון? אבל אני בטלפון, בבקשה. מה אתה אומר? בוא, שתורה פלא. חכרת. אי אפשר עם הנהג. אבל... מי שכן, אחר כך, אחר השנה, הוא צריך באמת לנהוג בעצמו, הוא צריך לנהוג ככה רכב. יש לו עברה, רישיון, הכל בסדר. אבל מה זה, מה זה? כולם צופרים פה. מה זה, טאק, טאק, כל הזאת צופרים, מה זה? אני יכול, באמת, מי שבאמת, כל הרכבים שבאים מקוריאה, מיפן, יש מחלקה מסוימת בשביל ישראל, ייצור. עושים, אני נעמוד, הוא נעמוד, אתה נעמוד, זה צופר, ואתה נעמוד, נעמוד. בוא נתקודם כל את הצופר ואחר כך את הרכב. בשביל ישראל, זה במיוחד. אני זוכר פעם הראשונה שהגעתי לארץ, חיכיתי ככה במעבר חצייה, היה פה שני רכבים, אחד עמד ברמזור אדום, ופתאום זה עבר לכתום. והשני מאחורה, רגע, מה זה זה? ככה זה נהיגה. כל הזמן צופרים, למה? אני מבין, אבל זה בסדר, זה קצת תרומה, אבל יעבור עליך, יעבור. אבל כן, צריך קודם כל שאני חושב שאני מדבר עכשיו עברית, אחרי יש 20 שנות עלייה, אני לא, יש לי בעיה נוירולוגית, אבל בדרך כלל יש לי בסדר עברית, אבל מי שבהתחלה באולפן, קצת קשה עם העברית, הוא כל הזמן לומד, יש לו אפשרות ללמוד בשיטה הרוסית. אני משלם, אתה משלם, הוא משלם, אנחנו משלמים. הוא צריך לקלוט את זה כל הזמן. ממש, אני משלם, אתה משלם. כל הזמן משלמים פה, בסדר, בנוח. משלמים, בוא, בסדר. יש משלמים, אוקיי. ויש השיטה קצת ככה, פילוסופית, באולפן, הוא קצת לומד, אבל לפעמים הוא לא רוכש את העברית, אבל יש לו שגיאה מילולית פה ושם, ולפעמים זה קצת לא נעים. אני זוכר חבר אחד שהוא הלך לחנות והוא רצה לקחת קצת קרוסונים בשביל געגועים וזה, אז הוא לקח ונתנו לו קצת מנוח וקצת, אז הוא הסתכל על המוכר, אתה אקונומיקה אתה, לא הרבה, אני אקונומיקה, ואתה קצת כביסה, מה קרה? איזה אקונומיקה אתה, אבל זה לא ככה אומרים, יאללה. אבל זה קורה, לפעמים זה ממש לא נעים, אני לא רוצה להיות גס, אבל זה קרה, אני זוכר, אחד שהיה בחדש, מאוד שמח להיות כבר בארץ, כמו ישראלי, והלך לאילת, לראות את כל החברים שלו, תיירים. אז הוא אמר, אני חדש, אני ישראלי, שיקחתי את תעודת זהות, אני בסדר גמור, אני יודע עברית טוב. וכשהוא ראה מישהי ככה שהיה גם מוכר איזשהו פיצה, וראשי מהיקריך מזיע כל הזמן. אז הוא רצה להיות נימוסי, ככה אומרים, מנומסת, מנומס, כן. אז הוא אמר, רואשי התחמה, מה זה? אבל לא ככה אומרים? סליחה, זה לא טוב, לא יפה. אבל בסדר, אחר כך הוא חשיב את העברית, זה בסדר. מה שאני רוצה להגיד לגבי
עולה חדש מצרפת, ברגע שהוא מגיע ארצה, יש לו מיני שלבים. יש הרבה תופעות בדרך, ואחד מהסיבה שהוא עולה ארצה זה הבית ספר, בשביל הילדים. זה מאוד חשוב, כן, דיברנו הרבה על בית ספר, קשה למצוא מקום. למה זה מיני למצוא מקום? זה יותר גרוע מלחוש פה כרטיס של מייקל ג'קסון. מה זה זה? זה חלון לבחר. מה זה זה? הוא מתקשר למשל ככה, מתקשר בשביל מקום למעון שלו, הוא כבר מכין את עצמו, הוא כותב את כל הדברים ככה בעברית. הלו, שלום, דיברת, אני עולה חדש. מאוד חשוב, זה VIP, חושב שזה VIP, עולה. אני עולה חדש, מצרפת, אני, יש לי בן חמוד, בן שנה, חמוד מאוד, ואני רוצה מקום בבקשה מאוד. אין מקום, אדוני, זהו נגמר שלום. מה זה? אבל אין מקום, אבל מה אני אעשה עם הבן שלי? זה ככה גם יסודי ועל יסודי עוד יותר גרוע. אבל בסדר, לא נורא. מה שכן, כשאנחנו הולכים לבתי ספר, כדי אולי לנסות לשכנע קצת, הולכים למנהל, טוב, הוא עולה חדש, הוא בן שלי, אבל הוא יודע עברית, הוא יודע עברית טוב טוב. הוא יודע עברית? אז הוא ישראלי. לא, הוא עולה חדש. אבל איך הוא יודע עברית? לא, הוא יודע קצת, הוא הולך לאולפן, מאוד מפורסם, האולפן בסדר, הוא הולך שם, אבל הוא יודע עברית, הוא בסדר, הוא יכול להיכנס, נכון? לא, משהו לא בסדר. אם הוא יודע עברית, אז הוא ישראלי. אם הוא לא ישראלי, אז הוא לא יודע עברית. מה אתה אמרת? אני לא מבין. אבל יש מקום. לא, אין מקום. אבל דיברנו, אבל לא, בשביל להאריך את הזמן. בסדר, אוקיי. אבל בסדר, אחר כך אנחנו מסתדרים. בסוף כולם בבית הספר, כולם בסדר. מה שכן, העולים לפעמים מתחפשים קצת. אנחנו יודעים, ואתם בטח... הרבה דיינתם על זה, מאוד מתוחכם בירושלים. יש את הממלכתי, ממלכתי דתי, יש את התורני, יש חרדלי, יש קטשופי, לא, יש עוד משהו, יש חרדי, יש הרבה דברים. אבל שהוא רוצה, אני רוצה, אני בבית ספר יהודי מאוד מפורסם בצרפת, אני רוצה חרדי. חרדי? אני עם ג'ינס? לא הולך. אני הייתי שמה, מה קרה? אני גם רוצה אותו דבר פה. אבל לא, אי אפשר. נכון, צריך להתחפש. אז לפעמים מתחפשים. אז האימא מגיעה ככה לבית ספר. כיסוי ראש. ולפעמים, אחר כך שהוא כבר שובץ הילד, הוא מתחיל להגיע, פתאום הוא צריך לאסוף את הילדים. שכחתי את הכיסוי. שלום, נתניה, עיניי, שלום. זה קורה, אבל בסדר, לא כולם עושים ככה. האם אני יכול להסביר על עצמי, כמו שאמרתי, אני 20 שנה כבר בארץ, ואני התחלתי בארץ עם צבא, בגלל שאני מבין שיש פה אנשים מהביטחון פה, משרד הביטחון, אז אני גם הייתי חייל ביחידת גולני. ישר הגעתי, זה הקומטה האמיתי. אני הגעתי ככה 6 חודשים, ישר הגעתי לצבא, כי לצעירים הצרפתים זה נכון מאוד ועוד יותר עכשיו. אני הולך לצהל, אני וואה, חביב, אני עושה ככה, וואה. בסדר, אבל זה לא ככה בצהל, אבל אחר כך מבינים את זה. אבל כשצעירים לפעמים עושים שטויות, וזה גם קרה לי, אני גם עשיתי שטות. מה שקרה, אני הייתי בחברון, כולם מכירים את חברון, שמים אותי באיזשהו ככה מרפסת לעשות שמירה. אז עשיתי שמירה, הייתי קצת יודע עברית, לא הרבה, ושמה למטה יש פה את השוק, שמה מוכרים בנדורה, וחדים לחדים בנדורה, וחדים מלפופון, הכל, גם גמלים, יש גמלים, יאללה. יאללה, איפה, לכל. ואני למעלה. ואני למעלה ואני מסתכל ככה, עושה שמירה 8 שעות, זה הרבה זמן. לא עובד את הזמן, אבל בתוך ה8 שעות האלו, יש על ידי מנהרה. לא המנוף שמאחוריי כרגע, אבל עם מנהרה מאוד חזק. שומעים את זה. לפעמים גם זה גם קורה עם פח תרבותי לצרפתים שגרים בפריפריה, פסגת זאב, החומה, שומעים, מה קרה? מה זה מצלצל? מה זה? הרבה בבוקר? מה קרה? וזה גם קורה לי, אבל פה הייתי על המרפסת, ובשביל להעביר את הזמן, אני ידעתי בדיוק מה שהוא אומר, ובזה שעה אומר. כמו לוז של אגד. הנה,
4 3 2 1 على وباء على وباء اللي هو اكبر الله هو اكبر اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله على وباء على وباء اللي هو اكبر الله هو اكبر لا اله الا الله اللي على ان الله لازم يصير زي مفع ايا سام فبدري لا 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 لازم يصير זה נכון, עשיתי את זה חזק, הייתי בן 21, אז עשיתי שטות, ואז למטה שמעו אותי, ושהסתכלו, אני לא ידעתי מה לעשות, אז אני לקחתי את הקשר ואמרתי, הלו, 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 בבקשה, רוצים להרוג אותי, SOS, בבקשה, הלו, הלו, בבקשה, יש מישהו, הלו. ועם הסבלנות הישראלית עונים אותי בקשר, עוד עוד משתיים שלוש בחדר. יהיה בסדר, עוד. אבל הוא בסדר, לא בסדר, אני רוצה להרוג אותי מה לעשות, הלו בבקשה, לסובב, משטרה, פוליס, הלו בבקשה. עוד עוד משתיים שלוש מפריעה. רלאקס, יהיה בסדר, יהיה בסדר. אבל הוא בסדר, עצמי. בסדר, שולחים לך מהגב. מהגב, משמר הגבול. אז אני לא מבין למה זה הראשי תירות האלו בצבא. מהגב, מה זה מהגב, מהגב, כעסקים. כן, זה כנראה מהגב, כי הוא, המגבניקים הגיעו, קודם כל המגבניקים שמגיעים, תמיד שמתגייסים צריך איזשהו פרופיל מסוים. פרופיל מסוים. עם החי, ידיים במכנס, יותר בגברי, והוא הגיע ככה, המגב ואומר, מי עושה בעיות? מי? הוא עושה בעיות? פח! הוא עושה בעיות? פח! הוא עושה בעיות? מה זה? הלך פייפל מה שנקרא, ואני למעלה אומר, אולה לה, עשיתי שטות. לא טוב, אני, לא, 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 לא טוב מה שעשיתי, אני, אז אני אמרתי כמו הקופים, אתם יודעים, לא ראיתי, לא שמעתי, לא ידעתי, לא, לא, לא ראיתי כלום, אבל זה לא הולך ככה, כי אחר כך הגיע הצהל, הגיע קצין, קצין בצהל מאוד בכיר עם שוקולטים, פלאפלים, שווארמה, חומוס, מה שאתם רוצים, הגיע ככה, קודם כל יש לו משקפי שמש, פה, מאוד חשוב, קרחת כמובן, וידיים פה גם, והוא הסתכל ככה, הוא עלה למעלה, על המרפסת, והוא עשה לי חייל, בוא לפה. הוא עושה ככה אותו דבר, אה? כשהוא מגיע הביתה, אישה, אישה, בוא לפה. ילדים, ילדים, בוא לפה. הוא עושה כיף ככה, קפה, קפה, תכין לי קפה. ככה זה הקצין, אז הוא הגיע ככה, והוא עושה לי חייל, בוא לפה. והוא מתחיל לדבר באיזשהו סלנג צבאי, שאני שישה חודשים בארץ, לא כל כך קולט. אני רוצה עכשיו תור מצב בגזרה 2, אני רוצה עכשיו בגיעה תור נקודת תורפה איתה קנה, אני עכשיו בנקודת תורפה כמו כן, הנקודה 2 מגיע באנגלית כמו כן הייתה פה בעיה, אני עכשיו תור מצב ב-2 כמו כן עבור. אבל אני בבקשה, אני שישה חודשים בן גוריון, לא טוב עברית, אני קצת, אני עולה חדש תחת תור אפל, אה זה יופי, זה, אה זה... מה היה פה, מה? הוא עשה, הוא עשה, הללה, אני עשיתי, הללה, ביחד עשינו, הללה, לא טוב, אני יודע, אני, הללה, ביחד, הללה, הללה, לא, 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 לא טוב, לא טוב, בסדר, כן, המפקד, אני לא יודע, אני, כן, הצרפתים ככה, שהם מאוד מפחדים, כי דרך כלל אומרים הרבה פעמים, כן, לא, אז אני ככה עשיתי, כן, לא, ואז, הוא אומר לי את העונש, טוב אתה פה שבת, הבנת? אז אני הבנתי מאחרים שבדרך כלל מי שחייל בודד הוא יכול לעשות ככה קצת קומבינות. אז אני בבקשה, ההורים שלי, בן גוריון הולכים נתניה בבקשה, אמא שלי הביא קוס בבקשה בולט, בבקשה אני צריך שבת, אמא שלי חייל בודד, אני בבקשה. אתה פה שבת, הבנת? היום השישים אנחנו פה, הבנת? טוב, אני פה בשבת. אחרי כל האירוע ירדתי למטה, כל החיילים אמרו מה אתה פה, מה זה פה, דפוק אותו, מה זה, מה לא צפת פה, מה זה פה, חברון פה, פה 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 פה, מה זה זה? היי, אני הבנתי, תודה רבה, בבקשה. אז עשיתי ככה שטיפה, בכל צבא עושים שטיפה כמובן עונש, שמעתי לכו לחננה בבת הכנסת של חברון, ופתאום אני שומע, תודה רבה, בבקשה, תודה רבה, באמת. מה שאני הבנתי אחר כך, כי אני בעצם כמובן גם עשיתי מילואים ויש כל מיני עיוותים כאלו שבדרך כלל שחייל עולה צרפת מגיע, עושה גם את המילואים
אז בהתחלה הצעיר, וואו, זה מתבייס, עוד פעם נעשה צהל, וואו, לא, לא, לא טוב, אבל זה פה פוסיבי, כל הזמן, מה זה פה עד 40, מה זה זה... ואני רואה פה כל החברים ממילואים, אלא, מה קורה, חיים, מה קורה, אלא, זה יופי, הם נשואים, הכל בסדר, יש לי ילדים, עכשיו אני הבנתי, כי אני גם נשוי כמובן עם ילדים, ואני כשאני הולך למילואים, אני גם עושה, אלא, זה יופי, חופשי, חופשי, וואו, זה יופי, לא אישה, לא ילדים, איזה כיף, ועכשיו אני הבנתי למה, זה עוד טריק שאני הבנתי. זה פעם תרבותי שעם הזמן אנחנו לומדים את זה. מה שכן, אני, בסדר? אני אסיים עם קטע כזאת קטנה, אתם בטח דיברתם על זה שהעולה צרפת ברגע שהוא מגיע לפה, וטוב שיש כזה דבר, יש קול סנטר, טלמרקטינג, בתעסוקה, קשה בהתחלה למצוא מקום בשוק הישראלי, אז יש את המשרדים האלו שעובדים עם צרפת, מוכרים דברים, וכל הזמן אומרים עם צרפת, אבל מי שבקו השני לא יודע שהוא בארץ והוא יהודי, בכלל הוא יודע. אנחנו נראה כזה דבר, אנחנו נבקר בכל סנטר בירושלים, ואנחנו נראה איך זה עולה. כמובן אתם תקבלו תרגום סימולטני, אנחנו נעשה את זה, בוא נלך, קדימה. עכשיו אני הולך לעבוד בכל סנטר. Shalom, Adon le Duc, Christian du Lac Miexel Télécom. Shalom Adoni, Ata Ayom Maviar, Betvarim, qui Ata Ayom, Yerol les Kabel, et Zissou Package Messouyam, chez Internet Rinam, Ragbishfil Shloshim Euro. Ken, Ma, Ata Khaklai, Vatalomongan Bézé. Ah, Animevin. Azanef Amarchev? אה, כמובן, רק פרות, בסדר, טוב, אני, תודה רבה, תודה. לא נורא, לא נורא, זה בסדר. אלו, שלום, אדון טאביטו, שלום אדון טאביטו, אני קריסטיאן דו לאק דה אקסל טלקום, שלום לך. אתה היום, אתה זכיין של פאקג' מסוים של אינטרנט חינם, רק בשביל 30 יורו. אז לדעת, אני רציתי לדעת, אם יש לך כמובן מחשב בבית, כן? אז בסדר, אז אם יש לך מחשב בבית, אתה יכול לקבל את החזקת חבילה הזאת של אינטרנט חינמי רק בשביל 30 יורו. מה? בשביל מה? אני אסביר לך. אם אתה לוקח אצל ספק אחר, אתה תשלם יותר. אבל אם אתה לוקח עם אקסל טלקום, זה יהיה יותר זול. כמובן, אדון טאביטו, יהיה יותר זול, כי עם אקסל טלקום יהיה בסדר גמור, ואתה תוכל לקבל וליהנות מה-30 יורו האלו. כן, אדוני, מה? אתה לא מעוניין? אבל אני אומר שזה חינם, ריבונו של... סליחה, אתה לא רוצה? טוב. בסדר. להתראות, אדון טאביטו. שלום, שלום. לא נורא, לא נורא, זה בסדר. אני קורא תהילים קצת, הנה המספר 45, זה גמטריה של טלמרקטינג בצרפת. שלום, אדוני לפבר? מה? אב לפבר? אה, אתה קומר במונטלימר. שלום, אדוני. שלום, אב לפבר, אתה מחובר ל... מה זה? אתה מתפלל כל יום כדי להיות מחובר עם האלוקים? אז אני מציג את עצמי. אני הקריסטיאן דו לאק הקדוש. ואני יכול לתת לך חיבור חינמי רק בשביל 30 יורו. מה לעשות? פשוט מאוד. אני שולח דרך פקס. איזשהו מסמך שצריך לחתום, וזהו, ואתה מחובר, אב לפבר. כן? זה בסדר? אני שולח. תודה רבה, אב לפבר. דש לאשתך. מה? לא, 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 לא אשתך, לא, לא, סליחה, אני חשבתי על אב לפבר אחר, לא, לא, האישה, לא, באמת, חס ומריה, לא, לא, אבל, מה זה זה, לא, לא. להתראות, להתראות. זה בסדר, 30 יורו בשבילי, 3 בשביל המעשר, הכל בסדר. שלום, גברת דוקרו, שלום, אני קריסטיאן דו לאק דה אקסל טלקום, מה? כל זה עניין של כסף? אנחנו גנבים.
ואתם רוצים, מה? את רוצה שנמחוק אותך מהרשימה? אז כדי לדעת, אנחנו צריכים לדעת אם את רוצה את הרשימה השחורה או הרשימה האדומה. כי האדומה יוצאת כל 30 שנה. ואם בעוד 30 שנה את תהיה כאן, אז את יכולה לקבל חיצקת חבילה של מסע ESD חינם. כן, בעוד 30 שנה. את רוצה להיות ברשימה אדומה? בסדר, גברת יקרו, אין שום בעיה, ככה זה עם יצק טלקום. שלום, גברת יקרו. יהיה טוב. איזה יום. כן, כל סמטר, מה לעשות? ככה זה. מה זה זה? הלו? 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 כן, מה זה? מי זה? סלקום. שלום, מה אתה רוצה? מה, יש לך מה? מבצע? רק שתי מינות. מרטין? בן סוסן? מה זה מבצע? זה פקאג' פרומוציון, הבנתי. אתה יודע מה? תתקשר אותי בעוד 30 שנה, טוב? יאללה ביי. תודה רבה. אני רוצה לסדר, אני היום כמובן יודע, אני כמובן שומע חדשות בעברית, כל ישראל והכל, ואני תמיד חלמתי שפעם אחת אני אשמע את הקול ישראל מקובי ברקאי, אבל קול ישראל חלומי. בוא נעשה את זה. שלום רב, קול ישראל מקובי ברקאי, שעה 12, מירושלים. בעוד דקה יגיע 10,000 עולים מצרפת בנתב"ג, יותר מ10 מטוסים יגיעו, הם מגיעים בהמונים, גם נשיא המדינה יהיה כאן וגם ראש הממשלה יקבלו את בניהם של העולים החדש שהחליטו סופית להגיע לארץ ישראל. זה סוף החדשות מיקי קובי ברקאי. תודה רבה. אני רק רוצה להגיד גם תודה לכולם שבאתם. רציתי, נורא חשוב לי להגיד תודה גם לאמילי מקנף וגם לאדוויש מעמותת אמי וגם נורא כל התוכנית הקליטה על כל העזרה שלהם לארגן את היום הזה, היצות הטובות שלהם, כל הליווי שקיבלתי מהם, כל העזרה לארגן גם את סילבן. תודה רבה לכולכם. אני רוצה רק שפיני יסכם כמה מילים ואנחנו נתפזרים. להתראות. תודה לך. אני מקווה שיום העיון הבא יהיה בכנסת כבר נושא של שינויים כלשהם. אחרי 10,000 עולים מצרפת, אנחנו נעשה בכנסת. יש לנו עכשיו הרבה עבודה, זאת אומרת, היה באמת, חלק מהקושי היה שלא ידענו ולא היה לנו איך כדי לבנות את היום עיון, למצוא את האנשים ואת המרצים, זה היה באמת חלק גדול מהעבודה. אנחנו, כמו שדיברנו בשולחן העגול, ננסה לאסוף עכשיו את הנושאים ולבנות את האקשן אייטמס, את הנושאים הבאים שנוכל ככה להעלות את תוכנית העבודה של העירייה לשנת 2014. הנושא הזה, כפי שהבנתי גם מפטריסיה, עולה עכשיו חזק על הסדר יום, אני מקווה, של משרד הקליטה להוביל מהלך בנושא הזה, ואנחנו ניפגש בתוכניות הבאות, ותודה לכולכם. אין לנו אלא להגיד שזאת ההתחלה וההמשך יבוא. תודה.